רק הזגורים עושים לך חיים קשים. זונה תקרא לאמא שלה. שהתקופים יהיו אבא שלה. מה, אתה חוזר הביתה? אין יותר אבישק! אין יותר שום! מחר בבוקר נלך יחד לרבנות, אתה גבר? אה? אף פעם לא ידעת לפרגן לי, אף פעם. יש בכתה לדיבה אחת, יש לכם יום לפתור את היחסים המחורבנים שלכם. אה, יממה.